ערב טוב קהל נכבד. ערב טוב אורחים יקרים. ערב טוב ותיקים, ערב טוב צעירים. יום הולדת שמח, כפר הנגיד. חשבנו איך אפשר להעביר בערב אחד 60 שנות התיישבות. עסק לא קל וגדוש התרגשות. בסוף הגינו רעיון פנומנלי. להכין לכבודכם מילון דיגיטלי. זהו מילון מקורי וחשוב מאוד שנגיד גבירותיי ורבותיי, מילון כפר הנגיד. אז במקום לקשקש ואתכם לעייף, נתחיל כאן מיד באות א'. האות א' מתחילה ב-1952, שזו השנה שבה הוקם המושב שלנו. סליחה, זה היה ב-1949. 1952. לא, ב-49 זו עלייה לקרקע, וב-52 זו הירידה למושב. אז אולי נברר את זה באספת חברים? א', זו גם אספת חברים. כמובן שבתחילה הכל התנהל בבולגרית. ברור. האספה הראשונה בעצם דנה בשאלה מאוד חשובה. האם להישאר בקובבה, או לרדת ולעבור לכפר הנגיד? להישאר בקובבה. לעבור לכפר הנגיד. אני אמרתי קובבה. ואני אומרת נגיד. ואני שואל בכלל, מה זה בכלל קובבה? מה זה קציצה, לביבה, מאכל טורקי כלשהו? מה זה? קובבה זה המקום שבו התיישבו ראשוני כפר הנגיד, לפני שהם הגיעו להקים את המושב, מה שנקרא היום כפר גבירול. עזוב, אני לשם לא הולך. למה? כי שם יש אדמה שחורה, קוראים לזה זעמותה בבולגרית. נו. מה נו? גם אדמה שחורה זה מתחיל באלף. מצוין, אדמה שחורה זה אדמה מעולה. טוב, עכשיו תסלחו לי, אני חייב לעבור לאלנבי. מה אלנבי, לתל אביב? כמעט. אלנבי זה לא רק רחוב בתל אביב. הידעתם שממש כאן, בכפר הנגיד, יש רחוב שכינו אותו בשם אלנבי? ולמה אתם שואלים? כי היו בו בתים משני הצדדים, די מזכיר את תל אביב, לא? האלף זה גם אין כסף. המשפט ששמענו פה כמעט כל יום, במשך 10, 20, 30, 40, 50, 60 שנה, כאילו. א' זה גם אשכנזי ואלג'ה מהמשפחות הראשונות שהגיעו לכאן ביחד עם משפחות אלעזר, אהרונו, אשכנזי, בילו, ובחר, ובן ארויה, ובן וסת, וג'יברי, וגמליאל, וגרטי, גנדיבול, חזקיה, חיימוב, חסדאי, טובי, כהן, לוי, לויה, לזר, מלמד, משיח, ניסימוב, סמו, עזריאל, פינצי, פסח, פרימו, קונפורטי, קמחי, ראובן, שאול, שבתאי ושם טוב. ונבון, ואלימלך. יש פה מישהו שלא יודע מי זה אלימלך? מעבר לכך שאחת המשפחות הראשונות שהקימו את היישוב הייתה משפחת אלימלך, יש לנו גם את ראש המועצה מוני אלימלך. נזמין את ראש המועצה לשאת דברים. מוני? שייקה, יש לי שאלה. דיברתם פה על אין כסף, מאיפה זה מגיע? לא, האמירה שאין כסף. טוב, אז יהיה. שלום, ערב טוב וחג עצמאות שמח. ברגעים אלו, בהם אנו חותמים את אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, וכשמועקת יום הזיכרון רובצת עלינו, המעבר מתוגת המחיר ששילמנו לחדוות התוצאות שיצרנו מהווים מפנה חד ובלתי נתפס. בערב כזה לא נביט קדימה מבלי להסתכל לאחור, שם נראה את לוחמינו הגיבורים שמסרו את נפשם על קדושת ארצנו. הערב הוא ערב יום העצמאות, שבו הונף דגלנו אל ראש התורן, וזה המקום לציין ולשבח את חיילי צבא ההגנה לישראל, ובמיוחד את ילדינו, חיילי גן רווה, על כך שהמועצה כבשה את המקום הראשון בארץ בגיוס לצה"ל ובהתנדבות ליחידות קרביות. 100% גיוס, וכן, מגיעות להם מחיאות כפיים סוערות, מגיעות להם. לא אגזול זמן רב מערב זה, אך כידוע, החינוך הוא המפתח בשיפור הקיים ובבניית העתיד. מועצה אזורית גן רווה, עובדיה ואנוכי, מתחייבים לדאוג ולפתח את החינוך למען ילדינו בשאיפה למצוינות, כי החינוך הוא בראש מעיינינו. נמשיך לדאוג למבוגר ולקשיש,
וכמובן נדאג לרווחה מוניציפלית וציבורית לכל תושבי המועצה. בהזדמנות זאת אבקש להודות לעובדי המועצה, למערכות החינוך, לבית הספר ולגני הילדים עם קבלת פרס החינוך המחוזי על העבודה המרובה וההשקעה שהביאה גאווה רבה לגן רווה והופכים את המקום למיוחד כל כך. ובכדי להמשיך ולהשאיר את המקום מיוחד, המועצה תשקיע השנה בפיתוח תשתיות ביישובים בסכומים נכבדים, ובכפר הנגיד כ-660,000 שקל. אז אני מקווה שזה יספיק, שייקה, יספיק, ואם יחסר אז נוסיף. השנה, שנה הבאה יהיה עוד. לכפר הנגיד, כפרי, אותו אני מכיר מראשית דרכו, ברצוני לאחל מזל טוב ביום חגו. אני רוצה לאחל לכולנו שיחד נמשיך לחלום ולהגשים, ויחד נניף את הדגל. חג עצמאות שמח וערב טוב לכולם. דם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ. קוראים לי בילו שרה. אני שאול. קוראים לי תמרה. אני בקה חזקיה. אנחנו נהיה שחקנים קולנוע. המשפחות הראשונות היו ניסו אלימלך, לאון חסדאי עם רגינה, והיה אחד ספרית פה, שרה אשכנזי ובלו ניסים. מה זה הכובע? הסמל של החקלאים, זה הכובע. אני החקלאי הכי ותיק פה בכפר, ואני נשארתי עם הבחורה הצעירה. עם הבחורה שלי, כל הכבוד לה. כבר נגיד שכן אז במקום שנקרא קובבה. אצלנו כל דבר התנהל על ידי אספה כללית, והיה בחור שקראו לו ברטו אס, ובאחד האספות הכלליות הוא לחץ שאנחנו נגיע ונרד פה לאדמות האלה בכפר הנגיד. היה שבוע של גשם, היה חורף, השכבנו למטה, מה זה היה? כל האזור הזה היה מים, הכל היה מוצף. ואבא שלי אומר, אנחנו נלך שמה, מה זה שמה? זה רק לצפרדעים יכולים לחיות פה. אנחנו עשינו אספות כלליות, החלטנו לרדת לפה, נתנו את ההסכמה שלנו לסוכנות היהודית. ואז ירדנו לארץ, פה למקום. אי אפשר היה בחורף ללכת, אתה היית שוקע עד פה, עד הברכיים. שאלו אותי מה אתה יודע לעשות, אז אמרתי אני יודע לבנות, אמרו לי יופי, יש פה המון בתים נטושים של ערבים, אתה תשפץ. אני הגעתי למושב ב-1952 בחודש דצמבר בחנוכה, והכרתי את בעלי, וב-1953 התחתנו. כשירדנו פה הבתים היו כבר מוכנים, בלי אמבטיות, בלי שירותים. היה לנו בחוץ פחון קטן, מטר על מטר, שהוא שימש כשירותים, הוא שימש כמקלחון. אני נכנסתי לבית שלא ידעתי כלום, איך קוצרים, איך חולבים. משק לא היה לנו רק לולי ו50 תרנגולות. הסוסים שהביאו לפה, הביאו אותם מאמריקה. אלה סוסים שאף פעם לא אימנו אותם, ואף פעם לא רכבו עליהם, ואף פעם לא סחבו משהו. אז הסוס הזה לא עשה שום עבודה. אז היינו צריכים להחזיר אותו בחזרה. הילדים התחילו ללכת לגן. בגננת היה קוראים לה ניצה. אנחנו היינו הולכים לעבוד גם בחוץ בשביל לפרנס. בלי שירדנו פה במושב, התחילו לעבוד בצרכניה. פשוט אהבתי לעבוד את האדמה ואת החקלאות, זה דבר שאפילו היום הייתי מוכנה לעשות. והיינו מבסוטים, למה שעם כולם היינו חברים. מה עשיתם בשעות הפנאי? איפה היה פנאי? אנחנו היינו כמו משפחה אחת.
ואתה, יש לך הרגשה שזה בית. ככה שכולם ביחד היינו מכירים אחד על השני. הם למשל, פינה ושאול זה הזוג שהתחתנו בו במושב. שנקה ויצחק מלמד. חלי ושלמה נבון. יצחק לזר ומירה. אני זוכרת. אדם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ. אני זוכרת, כן. והנה באה ומגיעה האות ב'. בלוק א' ובלוק ב'. למי שלא יודע, הכפר היה מחולק לשני חלקים, בלוק א' ובלוק ב'. למה מחולקים אתם בטח שואלים? לא בגלל מריבות בין השכנים, ובטח שלא בגלל סכסוך על שטח חקלאי. הסיבה העיקרית לחלוקה היא נחל סורק שעבר בין שני הבלוקים, ובגלל שהנחל עלה על גדותיו, היה קשה מאוד לעבור מאזור א' לאזור ב', כי הוא פשוט חצה את הכפר. ב' זה גם בובי, המזכיר הראשון בכפר. וב' זו משפחת בילו ומשפחת בחר, גם הם מראשוני המתיישבים. וב' זו באר מים, שתמיד שימשה את החקלאים כשצריך להשקות את הפרדסים. ב' זו הביצה. ככה נראתה האדמה בכפר בזמן שהקימו אותו. בשנים הראשונות לא משנה מה תנעל, נעליים, מגפיים או ארדליים, תמיד תחזור יחף, כי הכל טבע בביצה, אפילו הפרידה שנפרדנו ממנה בצער רב, כי אחרי שהיא טבעה בביצה נשארו רק העצמות. ב' זה בית ספר. בהתחלה בית הספר היה כאן. למדנו ביחד בכיתה 1 4 גילאים. יותר מאוחר כבר נסענו לבית הספר בבית חנן, פעם בטנדר, אחר כך במסעית. ובימינו באוטובוס עם דוד הנהג לקריית החינוך המדהימה והמשגשגת שמוני ארגן לנו. רגע, אתם מדברים על בית הספר ולא מזמינים את שולה המורה? חצופים! שולה, תחכי לעוד שין. אבל עד שין לא יישאר כאן אף אחד. חכי שולה, מבטיחים לך שכן. אצל בולגרים יש כבוד. דרך אגב, בולגרים מתחיל באות ב'. על הבולגרים לא צריך להרבות במילים. הרי כולם יודעים שבכפר הנגיד הם היו הראשונים, ולכן ניתן להם לדבר בתנועה ובצלילים.